היי יוש, ותודה שחזרתם לעוד סרטון. לאור המצב שאנחנו נמצאים בו, שבעצם אף אחד מאיתנו לא יכול לצאת מהבית ואי אפשר להגיע לקוסמטיקאי שתסדר לנו את הגבות, אני החלטתי מכינה את הסרטון הזה בעקבות בקשה של הלקוחות שלי של איך לעצב את הגבות בבית. אז אם אתם רוצות לדעת איך עושים את זה בכמה צעדים ממש פשוטים ובלי לטעות ובלי להרוס את הגבות, אז פשוט יאללה, בואו נמשיך לצפות. תשתפו לחברות שגם יצטרכו את הסרטון הזה, ואני פה בשבילכן. שלושה מוצרים שאנחנו נצטרך: עיפרון גבות או צללית, מספריים קטנות, פינצטה. קודם כל אני מתחילה מלסרק את הגבה. אני מסתכלת לפה כי יש לי פה מראה של, הנה, זאת ככה, שתוכלו לראות מה אני עושה. אני מסמנת את הגבה בעצם. תחילת הגבה שלי אמורה להתחיל, פשוט לוקחת קו ישר את העיפרון, או אם זו צללית עם מברשת, זה באמת לא משנה, רק כדי לסמן את הגבולות שלנו של הגבה כדי שלא נהרוס. הנחיר, תחילת העין, תחילת הגבה, זה הקו שלי, ואני פשוט מסמנת. That's it, אוקיי? Okay? עשיתי קו, אתם רואות? זה תחילת הגבה שלי. הנקודה השנייה זה בעצם הגבה, החלק הגבוה של הגבה. אני מסתכלת ישר, אני אסתכל ישר אליכם. זה בעצם מקצה האף דרך קצה האישון, וזה הקו שלי הכי גבוה. סימנתי, אתן רואות קו קטן. הקו השלישי הוא, זה בעצם הנחיר, סוף העין, סוף הגבה. אתן יכולות לראות שהגבה שלי אפילו לא מגיעה לשם, לא רלוונטי, נכון? מה עושים עם השלושה קווים האלה? סימנו שלושה קווים על העין, מה עושים איתם עכשיו? אז ככה, מחברים בקו ישר, מסמנים קו ישר למטה, במקום שבו אנחנו רוצים שהגבה תהיה. עכשיו חשוב מאוד לשים לב שאנחנו עושות אותם פחות או יותר סימטריות בגובה. אותו דבר מחברות הקו מלמעלה. פה אני הולכת בקווים מקבילים, קו תחתון, קו עליון, וממלא את הבאמצע, ובסוף אני עושה זנב, פשוט יורדת לכיוון הנקודה הזאת, לא יותר מדי. אוקיי? ברגע שאנחנו מרוצות מהתוצאה, עכשיו אם אנחנו לא מרוצות מהתוצאה, אנחנו רוצות להתחיל מחדש, מוחקות את הגבה, מנקות עם כיסא מאזניים מסביב, ועושות את התיקונים. ברגע שסרטטתי את הגבה שאני מרוצה ממנה ורוצה אותה, שוב, מסרקת טיפה, רק כדי לדעת את הקווים, לוקחת פינצטה. עכשיו, שוב, הדברים המאוד פשוטים והמאוד חשובים איפה לנקות, זה בעיקר באמצע, כדי שבמיוחד אלה עם הכהות אור, שלא יראו פה את השערות, שלא נהיה חד גבה. ובחלק הזה, ברגע שתנקו את החלק הזה בצורה נכונה, זה פתאום ירים לכם ויפתח לכם את הפנים, וזה בעצם הסוד הגדול בלסדר את הגבות בבית. פשוט מושכים טיפה את האור כדי שיכאב לכם פחות, והן מתחילות להוציא שערה שערה בצורה כזאת. חשוב לשים לב לא להוציא יותר מדי, עדיף טיפה להשאיר יותר מאשר פחות, כי ככל שאנחנו מוגרות יותר, ברגע שנוציא שערות מיותרות, הן יכולות לא לצמוח בחזרה. אז טיפ חשוב ממני, באמת ככה שלא להגזים בכמות השערות שאתן מורטות. כמובן שאפשר למרוד גם בחלקים האלה למעלה, רק כדי לעשות את הקווים מאוד נקיים. אותו דבר באמצע, אני פשוט באה ושולפת את השערות בצורה כזאת. זהו, זה הניקיון של הגבות. עכשיו יש כאלה שיש להם שערות קצת יותר ארוכות ורוצות גם לספר טיפה את הגבות, אין שום בעיה. מסרקות אותן כלפי מעלה, כל השערות שאתן רואות שמפריעות לכם, אחרי שכבר עשיתם את כל השלבים, פשוט לוקחות את המספריים. עכשיו, ההמלצה שלי, רק את השערות מקדימה טיפה לקצר. יש כאלה שהשערות בגבות מאוד ארוכות, אז אפשר ממש את הכל. ופשוט בצורה כזאת עוברות על הקו וגוזרות. מי שיש לה שערות ממש ארוכות ומתחילות להסתלסל, לסרק, להחזיק עם הזה. עכשיו תחזיקו את זה מעל הקו של הגבה, כדי לא לעשות אותם קצרות מדי ולא לקלקל את הגבה. ממש בזהירות, רק את הקצוות טיפה ליישר. וזהו, מסרקים אותו בחזרה. ויש לכם גבות מסודרות בבית. יש לכם שאלות, תשאלו אותי למטה. אם אתם רוצות גם טיפים לגבי צביעת גבות, תשאירו לי את כל הפרטים למטה. אם חסר לכם ציוד, תיצרו איתי קשר ואני אשתדל לעזור לכם במה שאני יכולה. זהו, אני יכולה לצייר את הגבה השנייה כדי שלא נסתובב עם גבה כזאת כל היום. אוהבת אתכם מלא, מקווה שעזרתי לכם. נתראה מאוחר יותר.